הסיפור הוא במלך שהייתה לו שישה, היו לו שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, וכמו שראינו, הוא אמר שלא טוב ייקח אותך. בכלליות, המלך זה מרמז על הקדוש ברוך הוא. והבת מלך זה מרמז מה שנקרא השכינה הקדושה, או כולל נשמות ישראל. יש בחינה כזאת שנקראת בעולמות הרוחניים העליונים, יש כזה דבר שנקרא השכינה הקדושה. אנחנו באמת לא מבינים מה זה השכינה הקדושה, מלבד שאנחנו מבינים שזה איזשהו אור ובחינה רוחנית גבוהה. מה כן שייך לנו לדעת, ואם אנחנו לא מבינים מהי השכינה, למה לנו ללמוד מזה? אז אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כל מה שקורה בשכינה, קורה בכל אדם. לכן, כשאנחנו לומדים על דברים שקורים בשכינה, אנחנו יכולים ללמוד על דברים שקורים בנו. והשכינה היא נקראת מלכות השם, אז המידה, אז זה נקרא מידת המלכות, ולכן רבנו אריה הקדוש כותב, ולכן אנחנו נקראים עם ישראל בני מלכים. מדוע אנחנו נקראים בני מלכים? כביכול אנחנו הבנים של השכינה, ומה שקורה באמא שלנו, שזה השכינה, קורה בנו. לכן החשיבות ללמוד על ענייני השכינה, שזה כתוב באריכות גדולה מאוד בזוהר הקדוש, ובכתבי רבנו אריה הקדוש שהיה גדול המקובלים, הם כותבים באריכות גדולה מאוד על השכינה, אז הלימוד זה לא על דבר איזשהו דבר מופשט שאין לנו שום השגה בו. מצד השכינה כן, באמת אין לנו שום השגה, כי זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה. הלימוד הלכה למעשה זה שאנחנו יכולים ללמוד הרבה דברים על מה שעובר אלינו, מה שקורה לנו. מתוך לימודי השכינה אנחנו יכולים להשליך וללמוד את זה על מה שקורה לנו. ומספר, רבנו מספר פה שני נקודות בהתחלה, שתי נקודות יסודיות. דבר ראשון, הבת זה השכינה, הייתה חשובה בעיני המלך מאוד. וזה נקודה ראשונה. והיה משתעשע איתה מאוד, הייתה שמחה גדולה מאוד בין המלך ובין הבת שלו. עד שקורה מעשה, קורה משהו שאנחנו לא מבינים למה זה קורה, המלך מתרגז על הבת שלו. ורבנו לא מסביר לנו מה הסיבה שהמלך מתרגז. לא כתוב, רבנו לא אומר שהבת הרגיזה אותו, אלא הרוגז בא מצד המלך בעצמו. ואז הוא מתרגז אליה ואומר לך שלא טוב ייקח אותך. שבוע שעבר דיברנו על זה שפה אנחנו לומדים שתי נקודות מאוד מאוד יסודיות, מאוד מאוד למעשה עם שורש הבריאה. הנקודה הראשונה שהרבנו מלמד אותנו פה, שיש אהבה גדולה מאוד בין המלך לבין הבת שלו. זאת אומרת שיש אהבה גדולה מאוד בין המלך לבין כל נשמות ישראל. זה יסוד ראשון בסיפור, ובאמת זה גם יסוד מאוד גדול גם בכל סדר בריאת העולם. שקודם כל, לפני שנתחיל להבין מה הולך וכמה דברים קורים, קודם כל שנדע, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה קשר של אהבה גדולה מאוד. זה היסוד של בריאת העולם. העולם נברא על היסוד הזה. ובאמת, אנחנו רואים את זה כמה וכמה פעמים. בקביעות, אנחנו רואים את זה בתפילת שחרית, בתפילת הערבית. לפני קריאת שמע, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו, ובתפילת ערבית אנחנו אומרים אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. התפילות זה לא תפילות לחינם, חז"ל לא תקנו את התפילות כך סתם. חז"ל תקנו את האמת, שיש אהבת עולם, הכוונה אהבה נצחית בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. זה היסוד הראשון. היסוד השני שרבנו מלמד אותנו, שיום אחד היה רוגז. רוגז, המלך התרגז על הבת שלו, וגזר עליה שאלות טוב ייקח אותך. וכמו שאמרנו, אם אנחנו נדייק, נשים לב, אנחנו לא רואים, רבנו לא כותב שום רמז שהבת הרגיזה את המלך שגרם לו להתרגז. אז לכן מתעוררת השאלה, על מה ולמה הוא התרגז עליה? מה זה, קריזות יש לו, שיגעונות חס ושלום. מה זה הרוגז הזה שהוא התרגז עליה? שבוע שעבר אמרנו שמפה רבנו רומז לנו יסוד שכתוב במדרש רבה בפרשת בראשית, שעלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. מה שהמלך התרגז זה לא כמישהו הרגיז אותו, אלא כך היה רצונו. רצונו של הקדוש ברוך הוא שהשכינה, ובעקבות השכינה זה אנחנו, כל יהודי ויהודי, ירד לגלות של הלא טוב בעולם הזה. לכן מה שאנחנו עוברים בעולם הזה, כל אחד עובר את הניסיונות, את הקשיים, בכמה וכמה בחינות יש בזה, זה קודם כל היסוד, זה בא מגזרת המלך. המלך כך רצה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נרד אל מציאות הלא טוב ונצטרך להתמודד, וכל אחד יודע בנפשו מה עובר עליו בכל הניסיונות והקשיים של העולם הזה. שבוע שעבר
ואמרנו, מדוע בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת? מדוע הוא רצה שאנחנו נצטרך לרדת לתוך הקשיים, לתוך ההתמודדויות, לתוך הגלות שבה אנחנו נמצאים, שלמעשה כל מיני הקשיים שיש בעולם, זה הכל כלול בגזרת המלך. עלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין. כבר דיברנו על זה, שהרמח"ל ועוד צדיקים כותבים, שהיום קשה לנו לראות את זה ולהבין את זה בשלמות, את הנקודה הזאת. אולי אנחנו יכולים איזושהי הבנה מרחוק, קצת קצת להבין את הדבר הזה, אבל באמת זה עדיין מאוד רחוק מהבנתנו ומהשגתנו בשלמות. ואומר הרמח"ל, שחוכמתו של הקדוש ברוך הוא הייתה כזאת, כזאת שהקדוש ברוך הוא יודע שעצם העובדה שאנחנו נרד למציאות הזאת ונעבור את כל הניסיונות ואת כל הקשיים וכל מציאות הלא טוב, זה יגרום שלעתיד לבוא הקשר והשכר והעונג שיהיה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא יהיה פי אין סוף ממה שהיה אילו לא היינו עוברים את כל זה. זאת אומרת, כל הירידה הזאת שלמעשה זה כל העולם הזה, הנשמה באה ממקום רוחני מאוד גבוה, שנקרא אוצר הנשמות. זה בחינה של גן עדן. הנשמה, לפני שהיא באה לעולם, היא נמצאת במקום מאוד עליון. ברגע שהיא באה לעולם, מיד היא מתלבשת בנפש בהמית. ואם הנפש הבהמית נכנסת לתוך גוף, וכל החיים אנחנו רק עוברים טלטולים, בגלל המלחמה הזאת בין הנשמה האלוקית לבין הנפש הבהמית. הנשמה האלוקית רוצה טוב. רוצה אמת, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצה גם לעשות דברים טובים בעולם הזה. הנפש הבהמית זה בדיוק הפוך. זה כמו לקחת שני אנשים הכי מנוגדים בעולם, להכניס אותם לתא אחד, להגיד להם עכשיו, אתם הולכים 70 שנה או 80 שנה לחיות ביחד. זה לא כל כך קל להסתדר. זה בתא אחד, עוד יש מרחב. פה זה עוד יותר קשה. זה שני הדברים האלה בתוכנו. לכן, מכוח המציאות הזאת, לפעמים אדם בשמונה בבוקר רוצה להיות מלאך, רוצה להיות במדרגת רבי שמעון בר יוחאי, בתשע הוא רוצה כבר לעשות את כל התאוות והשיגונות של העולם הזה. מדוע? כי שני כוחות מאוד מנוגדים נמצאים בתוכנו. זה הגזרה של המלך שהלא טוב ייקח אותך. זה הירידה. כל העולם הזה זה בחינה של הירידה לתוך המציאות של הלא טוב. אז כמו שאמרנו, היום קשה לנו להבין ולראות את זה, רק אנחנו יכולים אולי משהו מרחוק קצת קצת להתבונן בנקודה הזאת. אבל עצם הירידה, עצם הקושי, אומר הרמח"ל ובעל הלשם שמו והחלמה ועוד צדיקים, שזה יוצר מציאות חדשה לגמרי, שלא הייתה יכולה להיות אילו לא היינו עוברים את כל זה. המציאות החדשה היא שהיא תתגלה לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, ואז כל העולם יתעלה. והמציאות עכשיו שאנחנו רואים, מה שאנחנו חווים ומרגישים עכשיו, היא תתבטל לגמרי, מציאות הרע תתבטל לגמרי. בעשרות שנים הראשונים, אחרי שיבוא משיח צדקנו, עולם כמנהגו נוהג. עדיין יהיה נאכל ונשתה, יהיה בית מקדש, נקריב קורבנות, והרבה הרבה דברים שקיימים עכשיו גם יהיו קיימים אחר כך, אבל כבר לא יהיה מציאות של היצר הרע. וזה מציאות שאנחנו היום מאוד מאוד קשה לנו להבין, מה זה המציאות הזאת שאין יצר הרע? אז על זה כותבים הצדיקים שהטוב והעונג יהיה כל כך גדול, אבל בזכות מה? בזכות זה שעברנו את כל מה שאנחנו עוברים עכשיו. זה מה שרבנו אומר, שהלא טוב ייקח אותך. ואז ירדנו לגלות. כל הנשמות יורדים לגלות, ולכן נגזר. לכן נגזר על כל מי שבא לעולם הזה, מי האדם הראשון, וכל הצאצאים שלו, וכל הצדיקים, כולל האבות הקדושים, כולל משה רבנו, כולם צריכים לעבור דרך המציאות הזאת. רק לכל נשמה ונשמה, לכל אדם ואדם, יש מסלול פרטי ומיוחד שלו, שהוא צריך לעבור את הבחינה הזאת שנקראת הלא טוב. אבל ובאמת, גם הצדיקים הגדולים ביותר עמדו בניסיונות, עמדו בקשיים, עברו הרבה הרבה מאוד צער בעולם הזה, ולא היה להם קל. מדוע? רבי נתן אומר, שאם אדם יהיה לו קל, אז זה לא הבחינה הזאת של לרדת על הלא טוב. קדוש ברוך הוא באמת לא רצה שנעבור את זה בקלות, רצה שנעבור את זה בקושי. כי זה הבחינה שבונה בעצם את העולם הנצחי של כלל נשמות ישראל. אז אומר רבנו, באמת הבת נעלמה, כי גזירת המלך מתקיימת, והלא טוב באמת לקח אותה כמו שנראה את זה בהמשך. השני למלכות הוא עוזר המלך, והוא רואה בצערו של המלך, ואז הוא מתנדב מצד עצמו לבוא ולברר, לבוא למצוא את הבת מלך ולהחזיר אותה לארמון המלך.
מי זה השני למלכות? השני למלכות זה אנחנו, זה עם ישראל, זה כל יהודי, זה הבחינה של השני למלכות, שמוכן, מכיוון שהנשמה שהיא נמצאת למעלה, היא רואה כביכול בצערו של המלך, והנשמות רוצות לעזור לקדוש ברוך הוא שלא יצטער, לכן באמת יש בזה סוד גדול מאוד, שכל נשמה ונשמה הסכימה וביקשה את כל הדרך שהיא עוברת בעולם הזה. לכן אדם לא יוכל לעתיד לבוא להתלונן. אף אחד לא יגיד לעתיד לבוא, למה הייתי צריך לעבור את כל מה שעברתי? מדוע לא? כי אנחנו בעצמנו ביקשנו את כל זה. אנחנו ביקשנו את הירידה הזאת, וכל זה כדי להביא את העולם לתיקון. כי ראינו שהמלך כביכול, הקדוש ברוך הוא מצטער שהעולם לא בתיקון, ואנחנו הבנו שבעצם היחידים שיכולים להביא את העולם לתיקון זה אנחנו, נשמות ישראל. לכן אומר רבנו, המלך ראה בצערו של המלך, שזה הבחינה של הגלות, ביקשנו לרדת לעולם הזה כדי לתקן את זה. ולפני שהנשמה באה לעולם הזה, אז כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא משביע את הנשמה. ומה הוא משביע אותה? את באה לעולם הזה, הנשמה, את באה לעולם הזה, לכי ותגידי לדודי שחולת אהבה אנוכי. ככה כתוב בזוהר הקדוש. מי זה משביע? השכינה בעצמה משביעה את הנשמה היהודית, לפני שהיא באה לעולם, ואומרת לה, שאת הולכת בעולם הזה, תספרי לקדוש ברוך הוא את הצער שלי, את הריחוק שלי ממנו. ועל זה באנו לגלות את האמונה השלמה, את האהבה, את היראה, את הקשר, את החיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כל דרך התורה והמצוות, הזוהר הקדוש קורא לזה תרי"ג עיתין, תרי"ג עצות. תרי"ג מצוות זה תרי"ג עצות. מדוע המצוות נקראים עצות? כי הם נותנים לנו בעצם את הדרך, זה עצות, את הדרך איך לקיים את השליחות שלנו בעולם הזה. והשליחות שלנו בעולם הזה זה לבוא ולגלות בתוכנו, ומלא זה מגלה בשכינה, זה מגלה בעולמות רוחנים עליונים, את הקשר ואת האהבה של הקדוש ברוך הוא לכלל הבריאה. אז זה העבודה שלנו. עכשיו נעיין בזה קצת, נתבונן באיזה נקודה קצת עמוקה בדבר הזה, להבין את עניין הגלות, את עניין ההתמודדות, ברובד קצת יותר עמוק, עמוק. אנחנו רואים, לכל אדם יש יצר רע, והיצר רע בא ומפתה אותנו, כל אחד לפי בחינתו. יש אנשים שהיצר רע מפתה אותם בממון, יש בתאוות גשמיות, יש אנשים שיותר מפתה אותם בעניין של כבוד וגאווה, וכן הלאה. יש ברוך השם, יש לו הרבה גזרות שהוא נלחם בהם איתנו, וכל אחד מאיתנו בא לברר איזשהו תחום מסוים, מקום מסוים שאנחנו צריכים לברר ולתקן את המקום הזה. לפי המקום שאנחנו צריכים לתקן, כך היא עבודתנו ושליחותנו בעולם הזה. וזה גם גורם למה שאדם עובר בעולם הזה. כי אנחנו צריכים לדעת שהרבה פעמים אדם שואל, למה עובר עליי מה שעובר עליי? עובר עליך מה שעובר עליך בגלל השורש העליון. לא סיבות העולם הזה גורמות לזה. כי אתה צריך לתקן. כי יש לשון בלשם שבו והחלמה, יחד מגדולי הצדיקים, שאומר, ואין האדם יודע למה שולח לעולמו. כל אחד יש לו שליחות בעולם הזה, והשליחות זה לגלות את האמונה ואת האהבה בתוך הלא טוב, בתוך ההסתרת פנים. אז יש יצרה. עכשיו מתעוררת השאלה, היצר הרע, מה הכוח שלו כנגדנו? איך הוא בעצם, הוא רוצה לפתות אותנו, הוא רוצה להסתיר מאיתנו את הקדוש ברוך הוא. באיזה אופן, מה הכלי נשק שלו לגרום לנו שלא נתחבר לקדוש ברוך הוא? ואנחנו רואים, הוא עובד חזק, והוא גם יחסית ברסלב מהראשונים בבריאה, והוא לא מתייאש אף פעם, הוא מקיים את האין שום יוש בעולם בצורה נפלאה מאוד, היצר הרע, והוא נלחם איתנו, ולנו קשה איתו. פה מתעוררת השאלה, בעצם מה הכוח שלו כנגדנו? מדוע בעצם, למה אנחנו בעצם לא יכולים לבטל אותו ברגע אחד? להגיד לו, אנחנו לא רוצים אותך, לך לאיזה גוי, לך לאיזה אחמד, לך לדש, תפתה אותם, תשגע אותם. אומרים לו את זה, הוא לא שומע בקולנו, הוא נשאר איתנו. לפני כמה ימים פגשתי איזה ידיד, אז הוא אמר לי, תראה, הוא אמר לי, אתה יודע, היה לי כמה ימים ככה אחרי תקופה קשה, היה לי כמה ימים של שקט. הייתי בטוח שברוך השם, כבר העסק איתו כבר מאחוריי, אולי יש לי עוד כמה דברים קטנים לברר איתו. ופתאום יום אחד קמתי בבוקר, הוא בא אליי עם אגרופים, סכינים, כל דשא, מלחמת דשא עשה כנגדי. אמרתי לו, תדע לך, אם הוא עזב אותך לכמה ימים, אתה יודע לאן הוא הלך? הוא הולך למכון כושר, הוא עושה עכשיו תרגילים חדשים, הולך ללמוד שיטות לוחמה חדשות, הוא לא מתייאש, צריך לדעת כלל, בעולם הזה הוא לא מתייאש, תמיד הוא חוזר.
וקשה לנו איתו. מה הכוח שלו למעשה כנגדנו? להבין ברובד, בהסתכלות עמוקה קצת, מאיכן הוא מקבל כוח כנגדנו. כתוב בספרים הקדושים, יסוד מאוד גדול. נגיד את זה בהתחלה, במשפט אחד, בלשון הקבלה, אחר כך נסביר את זה, איך זה מתקיים בתוך הנפש שלנו. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הבחינה הראשונה שהתגלתה בבריאת העולם, נקראת, מציאות שנקראת החלל הפנוי. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה על יסוד שנקרא החלל הפנוי. כך מובא בתחילת הספר הגדול של רבנו ארי, עץ חיים. המושג הזה, חלל הפנוי, הרבה מדברים, הרבה דנים, הרבה מעיינים, מה הכוונה? אחת הבחינות של החלל הפנוי זה שיש חלל פנוי בתוכנו. אנחנו במציאות העולם הזה חסר לנו משהו. אנחנו תמיד בעולם הזה במציאות של חסרון. מה חסר לנו? מה חסר לאדם? שזה למעשה בריאת האדם בעולם הזה. חסר לנו חיות, שמחה, עושר, עושר באלף ותענוג. האדם צמא לתענוג, אדם צריך תענוג. ומדוע? מדוע? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו שכל אחד מאיתנו חייב לקבל חיות, שמחה, עושר, והכותרת הכללית של כל זה זה איזשהו תענוג. אדם לא יכול לחיות בעולם הזה בלי לקבל תענוג. גם אם אדם סובל ומוכן לסבול את הסבל, אז הכל זה כי הוא מאמין שיום אחד זה ייפסק והוא יקבל תענוג. אדם, יש יהודי שיש לו רצון מאוד מאוד גדול לנסוע לחוץ לארץ, זה החלום שלו, אבל אין לו כסף. הוא מוכן שנה שלמה לעבוד 20 שעות ביממה ולסבול כל השנה הזאת. למה הוא מוכן לסבול את כל הסבל הזה? באמת רק בשביל דבר אחד. כי הוא יודע שלעתיד לבוא, שעוד שנה יהיה לו את התענוג של הנסיעה לחוץ לארץ. אבל אם אדם לא יודע שהוא יקבל איזשהו תענוג מדבר מסוים, הוא לא מוכן בשום פנים ואופן להיכנס למקום הזה. כי כל הפיתוי שלנו זה תמיד עניין התענוג. הנשמות שלנו נבראו. הרי הרמח"ל כותב, בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. כמובן, הרמח"ל ממשיך. אבל קודם כל, עצרנו את ה... קטנו אותו באמצע. כדי ללמוד את היסוד הזה, נברא האדם אלא להתענג. זה תכלית בריאת האדם. כל התענוגים שיש, באמת, כל התענוגים, כולל הכל, מובא הרבה בספרים, ולתניה כותב את זה, הלשם ועוד ועוד ספרים כותבים את זה, כל תענוג שאדם יכול לקבל, צריך לדעת, זה אור אלוקי. אין מישהו אחר שיכול לתת תענוג לאדם. לחשוב שיש איזו מציאות אחרת שיכולה לתת לאדם, תענוג זה כפירה. זה בחינה של עבודה זרה. אין שום תענוג, אלא הקדוש ברוך הוא, הוא היחידי שיכול לתת לנו תענוג. אבל אם כך, מיד מתעוררת השאלה, אם רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו תענוג, הרי אנחנו מכירים את זה, שגם היצר רע נותן לנו תענוג, איך יכול להיות שנותן לנו תענוג, אם אנחנו אומרים שכל תענוג זה רק התענוג של הקדוש ברוך הוא? לכן, הזוהר הקדוש, על פי המפרשים של הזוהר, כותבים יסוד מאוד גדול. גם שהיצר רע נותן לנו תענוג, זה גם תענוג של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא נתן להם, הקדוש ברוך הוא נתן ליצר הרע כמה ניצוצות של תענוג. ולמה הוא נתן להם את זה? כדי להעמיד אותנו בניסיון. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, אף על פי שהתענוג שנמצא אצל היצר הרע, זה גם שלי, זה גם אור שלי, זה חיות שלי, עם כל זה, אני אומר לכם, אל תלכו לקבל את התענוג מהיצר הרע. וזה הופך להיות איסור. הקדוש ברוך הוא אוסר לנו את התענוג הזה. אבל באמת לאמיתה, צריך לדעת, שלא שאנחנו עכשיו הולכים לקחת את זה, כי אסור לנו לקחת את זה. אבל אם, כדי להבין בעומק הדבר, גם התענוג של היצר הזה רק של הקדוש ברוך הוא. רק שהקדוש ברוך הוא אסר לנו את הדבר הזה. אם כך, אם התענוג שיש אצל היצר הרע, זה גם תענוג של השם, אם כך, מהו הכוח של היצר הרע? פעם חשבנו שהתענוגים של היצר הרע, זה כוחות של הסטרא אחרא. עכשיו מגלים לנו הצדיקים, לא, גם התענוגים של היצר הרע זה של הקדוש ברוך הוא. אם כך, מה כל המהות של היצר הרע, מה המהות של הכוח של היצר הרע? איך הוא פועל? מה העניין שלו להטעות אותנו, אם התענוג שיש לו זה תענוג של הקדוש ברוך הוא? כתוב, בספרי המקובלים כתוב נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא נתן ליצר הרע, תענוג להסיט, לפתות אותנו, להטעות אותנו, ואנחנו צריכים להילחם כנגד זה. מה הכוח שלו? מה הבעיה? אם זה של הקדוש ברוך הוא, מה הבעיה שנשתמש בזה? וכתוב בספרי המקובלים, יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. ברגע שאנחנו מקבלים תענוג ממנו, הוא מקבל כוח להטעות אותנו.
ומה הטעות שהוא מטעה אותנו? הוא מטעה אותנו שיש פה כוח נפרד מהקדוש ברוך הוא, מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו כביכול צריכים לעבוד אותה, כביכול צריכים להשתעבד אליה, והוא עושה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כל תענוג שאדם מקבל מהיצר הרע, מה זה עושה בתוך האדם עצמו? פירוד מהקדוש ברוך הוא. וזה כוח היצר הרע. כוח היצר הרע זה לעשות את הפירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן אם יש עכשיו, יש איזה קונדיטוריה בתל אביב, לא אגיד לכם בדיוק את הכתובת שלא תלכו לבדוק את זה, יש שם הקונדיטוריה, יש שם את העוגות הכי טובות בעולם, אבל מה? אין להם שום הכשר. משתמשים שם בדברים, בכל מיני דברים אסורים, אסור לאכול את העוגות האלה. עכשיו אדם אומר, אני אלך, אני אוכל את העוגה הזאת, מה אתה אומר? שאם אני אוכל את העוגה הזאת, התענוג שאני אקבל זה תענוג של הקדוש ברוך הוא. אז אני אומר לך, אני אלך, אני איתם את העוגה הזאת, עכשיו מה היצרה? יוצא להטעות אותי שאין את הקדוש ברוך הוא? אני אוכל ובכל ביס וביס שאני אוכל, אני אגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אני כן אתקשר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך המציאות של התענוג הזה שיש אצל היצרה. אתה אומר, תענוג זה של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול להטעות אותי. אני אוכל ולא אתאה. אני אוכל ולא אתאה. מה לא אתאה? אני ככה, אני אקח ביס אחד, אני אגיד השם מלך. ביס שני, השם מלך. ביס שלישי, השם ימלוך לעולם ועד. ביס רביעי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל הזמן יצייר נגד העיניים שלי שם הוויה שביתי השם לנגדי תמיד, לא אתבלבל בזה. ובאמת, הטעות הזאת, זה הטעות של הצדיקים הכי גדולים בעולם. זה הטעות של אדם הראשון, זה הטעות של נוח, זה הטעות של שלמה המלך, שכל כך היו אנשים גדולים במעלה, הם היו קדושי עליון. כל הצדיקים האלה באמת היו קדושי עליון. והם האמינו בכוחם, הם האמינו בכוחם, שהם יוכלו לאכול את העוגה הזאת, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך העוגה הזאת. והם לא יטעו, והם לא ידעו כמה גדול כוחו של היצר הרע, שאפילו שבאו עם כל הכוונות, ועם כל הרצונות, ועם כל התפילות, וייחודים, ורגד העיניים שלהם, הם ראו כל רגע ורגע רק שם הוויה, אין עוד מלבדו, ועם כל זה, כשברגע שתואמים, ברגע שאדם נהנה במשהו, מכוחות היצר הרע, זה כל כך חזק, שאפילו גדולי הצדיקים שהיו בכל הדורות טעו בזה. טעו אפילו בדקות, אבל כבר טעו בדבר הזה. זה מה ששלמה המלך, אמר, אני אוכל ולא אתה. על מה הוא דיבר, שלמה המלך? מלך, יש הלכה, מותר לו לשאת 18 נשים. שלמה המלך נשא 999 נשים. ומה הוא אמר? הרי אתה עובר על ההלכה, אבל שלמה המלך, מה הבעיה? שהיצרה יתאה אותי? יעשה לי פירוד ביני לבין הקדוש ברוך הוא. שלמה המלך היה כל כך חכם גדול, והיה במדרגה רוחנית כל כך גבוהה, שהוא אמר, אני יעבור על ההלכה הזאת, ולא אתאה. ובאמת הוא טעה. ולעת זקנותו, יתו נשב את לבבו. בדקות גדולה מאוד, כי שלמה המלך הוא צדיק מאוד גדול, אבל בדקות גדולה מאוד הוא טעה. מדוע בעצם שלמה המלך בכלל נכנס למקום הזה? מי בכלל אמר לך ללכת להיכנס למקום הזה? נזכור, שלמה המלך הוא צדיק גדול, למה לך בכלל להיכנס ולנסות לשאת 999 נשים, ואתה בטוח שתשאר בדבקות, בסדר, שמחת על עצמך, אבל למה בכלל לעשות את הדבר הזה? אז על זה כתוב סוד מאוד גדול על הנקודה הזאת. כתוב שהרי אמרנו, יש בירורים של התענוג בדברים מותרים, ויש בירורים של התענוג בדברים אסורים. מה התורה אומרת לנו? התורה אומרת לנו, זה מותר לך וזה אסור לך. כל ההלכות, כל המצוות של התורה, מלמדות אותנו בעצם איך להשתמש בעולם הזה באופן מותר. ואז, אם אנחנו עושים את זה באופן המותר, תמיד נוכל להתקרב מתוך זה לקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שאדם הולך חלילה לדרך של האיסור, אז אמרנו, הניסיון הוא עצום מאוד. הכוח של היצר הרע להטעות ולבלבל את האדם, הוא כוח נוראי מאוד. שיטעה, כמו שאמרנו, גדולי עולם. אבל פה מתעוררת השאלה, שלמה המלך, הרי אתה חכם מכל האדם. כתוב בספר מלכים, ששלמה המלך, ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם. היה חכם עצום, שאין לנו שום השגה והבנה בגדולתו ובמדרגתו של שלמה המלך. למה לשלמה המלך בכלל ללכת אל המקום הזה? למה לך בכלל ללכת ולנסות שאתה כן תוכל לעשות איסור? ואתה לא תטעה.
אל תיכנס בכלל למקום הזה, למה לך להיכנס למקום הזה בכלל? אבל באמת שלמה המלך, שהיה חכם כל כך גדול, הוא ידע שיש סוד גדול בדבר הזה, שכדי להביא את משיח צדקנו, באמת כן חייבים לשמות ישראל, ללכת ולחוות את התענוג של האיסור, ולקדש שם שמיים שמה, ורק ככה יבוא משיח צדקנו. ושלמה שהוא היה בסוד המשיח, כי הרי איך המשיח נקרא? משיח בן דוד. שלמה המלך, מי זה היה אבא שלו? דוד. אז הוא ממש משיח בן דוד. ובאמת הוא היה במדרגת משיח, והיה ראוי לשלמה המלך באמת להביא את התיקון לעולם. שלמה המלך ראה שחסר להביא את העולם לתיקון שלו, חסר רק המצווה הזאת, רק העבירה הזאת. לעשות את הדבר הזה ואפשר להביא את העולם לתיקון. כל כוונתו של שלמה המלך הייתה אך ורק להביא את העולם לתיקון. לכן הוא ירד למקום הזה. הוא טעה. שלמה המלך טעה, והטעות שלו הייתה כי בכל אופן, למרות כל גדולתו, היצר הצליח להטות קצת את לבבו. הוא לא חס ושלום הפך אותו לבעל עבירות וכן הלאה. שלמה המלך נשאר צדיק כל ימי חייו. אבל עם כל זה, בדקות מסוימת, כבר שלמה המלך כבר טעה בדבר הזה. אז זו הייתה טעות של שלמה המלך. אבל זה ששלמה המלך ידע שבאמת חייב להיות ירידה לתוך העבירות לפני הגאולה, כדי להביא את משיח צדקנו, בזה הוא לא טעה. אז הוא טעה במשהו אחר. במה הוא טעה? הוא טעה, הטעות של שלמה המלך הייתה, נכון שזה צריך להיות, אבל זה לא אתה צריך לעשות את הדבר הזה. זה לא התפקיד שלך לעשות את הדבר הזה. מי יעשה את הדבר הזה? מי יעשה את העבודה הזאת? אז כתוב במדרש שלקדוש ברוך הוא יש נשמות מיוחדות, יש דור מיוחד שהוא יעשה את העבודה הזאת. מי זה הדור הזה? העבודה הזאת, יש יסוד מאוד גדול. כדי לתקן את זה ולברר את המקום של העבירות ולהביא את זה לקדושה, חייב להיות תנאי הכרחי יסודי בכל זה. שאדם שעושה את העבודה הזאת, לא ידע שהוא עושה את העבודה הזאת. כי ברגע שהוא יודע, כבר אסור לו לעשות את העבודה הזאת בשום פנים ואופן. איך הקדוש ברוך הוא, איך הוא מצא מתנדבים לעשות את העבודה הזאת? עכשיו, מי שלא הקשיב בשיעורי היסטוריה, של בכיתה ח'-ט', אז עכשיו אפשר לעשות תשובה על זה. ואנחנו נחזור עכשיו 200 שנה אחורנית, עד לפני 200 שנה, כמעט כל עם ישראל, רוב עם ישראל, חוץ מיחידים, כל עם ישראל שומר תורה ומצוות, מדרגה רוחנית יותר גבוהה, פחות גבוהה, אבל כל עם ישראל, זה פשוט, עם ישראל שומר תורה ומצוות, זה הדרך שלנו, זה המציאות שלנו. לפני בערך 250 שנה זה התחיל להיות תנועה חדשה, קראו לה התנועה הזאת ההשכלה. מה זה השכלה? הם באו ואמרו, השכלה זה היי, שכל היי, ככה כותבים השכלה. הם אמרו, אנחנו זכינו להי העליונה בכוח השכל שלנו, נראה את זה להי תתה. אמרו שם כל מיני סברות. מה, היסוד, איך הם התחילו? ההשכלה איך התחילה? ההשכלה לא התחילה בכפירה בנגד התורה, אלא ההשכלה התחילה, תהיה יהודי בביתך וגוי בצאתך. מדוע? חיו באירופה, היה להם הרבה קשר ומגע עם הגויים. זה איך אפשר ללכת ככה, ככה אפשר להתקדם. עכשיו היהודי נכנס להיות פקיד בבנק. לפי הכישורים שלו, עוד כמה חודשים הוא כבר יכול להיות המנהל בנק. אבל זה מה, זה מתאים שהוא יהיה עם פאות, עם זקן, כיפה. מה, אז מה הבעיה? אתה תהיה בבית, תהיה שומר תורה ומצוות, תדקדק, קלה כחמורה. אבל תבוא לעבודה, אתה לא יכול לבוא עם הופעה כזאת. אז התחילו להוריד זקנים, התחילו להוריד פאות, התחילו לשנות. ופה זה מתחיל, ואנחנו יודעים לאן זה מגיע. זה הכוח של היצר הרע. התאה את עם ישראל לאט לאט, עד שלפני בערך 30 שנה, יותר מ-70% מעם ישראל לא שומר מצוות, לא בבית, לא בחוץ ולא בשום מקום. לא רק זה, גם לא יודעים שיש מצוות. הגיע דור, אני זוכר לפני 35 שנה בערך, היה שאלון ששאלו את התלמידי תיכון באזור תל אביב. אחת השאלות, שאני ראיתי את השאלון הזה, סטטיסטיקה כזאת, אחת השאלות ששאלו אותם, מה זה שולחן ארוך? יותר מ-60% מתלמידים בתל אביב ענו, לפני 35 שנה, שולחן ארוך בסעדה יוקרתית בתל אביב. זה היה שולחן ארוך, זה המושגי ביהדות. ובאמת, הגענו לאי ידיעה, וזה כמעט בגדר, לא כמעט, זה בגדר של תינוקות שנשבו, לא יודעים כלום. לא יודעים מה ההבדל בין שבת ליום שלישי, בין מצווה לעבירה, בין ימין לשמאל. דור שלם נולד, כמעט כל הדור, לפחות 70-75%, לא יודעים שום דבר, כלום. הדור הזה, אם לא יודעים שום דבר מעשרת הדיברות,
צריך לדעת, יהודי תמיד הולך עם עשרת הדיברות. אין מציאות שיהודי הולך בלי עשרת הדיברות. רק השאלה איזה עשרת הדיברות. זה לעומת זה עשה אלוקים. אם יש לנו עשרת הדיברות של מתן תורה, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז זוכים ללכת. אם לא, מיד הולכים לעשרת הדיברות שעומדים כנגד. מה זה עשרת הדיברות שעומדים כנגד? אנוכי השם של כולם. אדם אומר על עצמו, אנוכי, עכשיו אני אפתור פה את כל הבעיות. לא תנאף, כן תנאף. לא תרצח, כן תרצח. תכעס, תקפיא, תקנה. כל המידות הרעות, ברגע שאנחנו מתנתקים מן התורה, מיד אנחנו נצמדים לכל התאוות, לכל המידות הרעות של העולם. מה קרה? דור שלם ירד. ירד. עד איפה ירדנו? כמו שאמרנו, חז"ל אמרו, הדור הזה 50 שערי טומאה. מה זה 50 שערי טומאה? זה כי יש קושייה על זה, כדי ליישב את הקושייה, נסביר. כל שער טומאה זה קילומטר. השער ה-50 זה 50 אלף קילומטר. הברגע שיחסים לשער ה-50, יש הרבה הרבה ללכת. כל המסיבות טבע, כל השיגונות של כל כדור הארץ, הולכים שם ומטיילים במקום הזה. אומר, כתוב בספרים הקדושים, דבר נורא. אז הדור ירד לשם. ירד לשם עם ידיעה, עם הבנה. איזה הבנה וידיעה הייתה שם? הוא במיקיטה א', אומרים לו, אם אתה, יהיה לך אפשרות לעשות איזושהי תאווה בעולם הזה, ואתה לא תעשה את זה, אתה עתיד לתת את הדין על זה. אז הוא נבעל, הוא חייב לעשות את כל השיגונות, כל התאוות של העולם הזה. ואז, יום אחד, הקדוש ברוך הוא הוריד את עם ישראל אל המקום הזה, בלי דעת, בלי הבנה, לא יודעים בכלל איזה בירורים, איזה תיקונים, לא יודעים שום דבר, לא יודעים בכלל שיש מצווה, יש עבירה. יום אחד הקדוש ברוך הוא מאיר אור, ולאט לאט זה יורד לעולם, וברוך השם אנחנו כבר נמצאים בעיצומו של הדבר הזה, והקדוש ברוך הוא מאיר, מתחיל להאיר את הנשמות, מתחיל להאיר את הנשמות, ואדם עומד באיזשהו מסיבה, באיזשהו גאון אחר, באיזשהו מקום, ופתאום מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא. הפעולה הזאת, מה הוא עושה בעצם? בעבודה הזאת הוא עושה את העבודה שרצה לעשות שלמה המלך. אז הוא מעלה למעשה את הניצוצות מהמקומות הנמוכים, וזה הדרך שכן אפשר לעשות את זה. אבל מדוע שלמה לא יכל לעשות את זה ואנחנו כן יכולים לעשות את זה? כי שלמה ידע והיה לו השגות בדברים האלה, ולנו אין שום השגה בדברים האלה. החיסרון שלנו זה מעלתנו. שאנחנו אין לנו שום דעת בדברים האלה, זה המעלה שלנו שאנחנו יכולים לעשות את העבודה הזאת. ואז למעשה כל אדם שירד למקומות האלה ועלה מהמקומות האלה, עשה את העבודה הזאת לברר את התענוגים של הסיטרא אחרא שהם כולם קודש. אבל זה כל דרך התשובה. כל הדרך של התשובה זה להפוך ולגלות איך שלמעשה כל תענוגי הסיטרא אחרא אין מציאות. העבודה שלנו, של הדור שלנו, זה לבטל את כל מציאות היצר הרע. איך אנחנו מבטלים את זה? שאנחנו רואים שכל אחד לפי המהלך שהוא עובר, הוא רואה כמה היצר שיקר אותו. במה הוא שיקר אותו? שעשה לו כאלה דמיונות, כביכול יש לי ויש לי, מדי פעם לפעם היה נותן איזה ניצוץ של תענוג, היה נותן קצת תענוג, כי אחרת האדם לא היה מתפתח אחריו, אבל צריך להתבונן בנקודה הזאת כמה הוא שקרן, כמה הוא רימה כל אחד ואחד מאיתנו, כמה הוא מרמה כל אחד ואחד מאיתנו, עושה לבן אדם דמיונות, כאילו יש פה איזשהו דבר, וכל ההטעיה הזאת, זה הבירור, זה נקרא הבירור של התענוגים שנפלו לסיטרא אחרא. בבירור הזה למעשה מתבטל הכוח שלו. כי ככל שאנחנו מבררים את המקומות האלה, כל בעל תשובה למעשה מבטל עוד חלק בכוחו של היצר הרע. מדוע? כי הוא מגלה שהיצר הרע זה שקר, ואין לו מצד עצמו שום דבר, והאמת נמצאת אצל הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו מגלים, מה נותן לנו את הכוח לעשות את הבירור הזה? הרי ברגע שהתענוג של היצר הרע תפס אותנו, זה לא קל להשתחרר. זה לא קל לאדם להשתחרר מזה. אבל מה הקדוש ברוך הוא עושה כדי לעזור לנו? הוא מגלה לנו את התענוג שלו. ברגע שהוא מגלה לנו את התענוג שלו, מיד אנחנו רואים שבאמת לקדוש ברוך הוא הרבה הרבה יותר מה להציע לנו מאשר ליצר הרע. זה הכוח של התשובה. זה הכוח שהאדם בורח. קודם כל, ברגע שהוא מקבל את הניצות של התענוג של הקדוש ברוך הוא, הוא בורח מהיצר הרע. ברגע שהוא בורח מהיצר הרע, אחר כך יהיה לו ניסיונות, יש לו קשיים, הוא צריך להתמודד, אבל כל זה בשביל מה? כדי לבטל בשלמות את כל היצר הרע שבתוכנו. זה מה שמבטל את היצר הרע שבתוכנו. כל המהלך של התשובה, ההתמודדות שלנו, זה מבטל את זה בשלמות.
מהו הביטול? הביטול זה לראות שבאמת אין לו שום דבר להציע לנו, וזה שקר. זה כל הצבעים, צלילים, מראות, כל מיני מוזיקה וניגונים שיש בעולם, הכל זה לפתות את האדם, בוא תראה מה יש לי. ובאמת שאדם בא ונכנס פנימה, בשלב מסוים האדם אומר, תשמע, אין פה כלום. יש פה איזה ניצוץ אחד, שהקדוש, וגם זה הקדוש ברוך הוא השאיל לך, לקחת את הניצוץ הזה, בנית פה תפאורה שלמה, לכן זה היום, בדור האחרון, יש את כל העניין של הסרטים, והתיאטרון, זה הכל תפאורה, לגלות לנו שכל העולם הזה זה רק תפאורה, זה לא אמת מה שבאמת הוא מציע לנו, זה השטויות והאבלים הכי גדולים, ואת זה אנחנו צריכים לברר, את הנקודה הזאת. בעיקר, אנחנו יכולים לעשות את זה, על ידי שאנחנו הולכים בדרך התורה, והמצוות והתשובה, ובפרט מה שהרבנו מלמד אותנו, על ידי זה כל פעם אנחנו מבטלים את זה יותר ויותר, ואז מסתבר שבאמת כל הסיטרא אחא, כל היצרה, כל כוחות היצרה, זה שום דבר באמת, אין להם שום דבר. לעומת מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה פי אין סוף מכל נקודה שהיצרה נותן לנו. זה הבירור שנקרא, הבת מלך הלכה אל הלא טוב. שהבת מלך, אמרנו קודם, זה השכינה. זה נקודות רוחניות ונפשיות בתוך האדם עצמו. בבחינה הזאת שדיברנו, זה הבחינה של כוח התענוג. איפה התענוג שלנו, לאן הוא נמשך? ברגע שאנחנו מעלים את התענוג, את הרצון לתענוג, מהיצרה אל הקדושה, זה הבחינה להוציא את הבת מלך מהמקום של הלא טוב, ולהשיב אותה אל המלך. ובאמת, אחד הבחינות לעזור לשכינה, לצאת מהגלות שלה, יש כזה דבר, להקים שכינתה מאפרה, ולעשות איחוד קודשא בריך הוא ושכינתה. אחד הבחינות העמוקות ביותר בדבר הזה, שאדם לומד לאט לאט לקבל את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, ומוציא את הנפש שלו, את הרצונות שלו, מהתענוגים של העולם הזה. זה עיקר הגאולה של השכינה, זה בבחינה הזאת. לכן כתוב שלעתיד לבוא, שיהיה גאולה, אז תתענג על השם. לעתיד לבוא, כל התענוג יהיה, כולם יראו את זה, כל העולם, כל הבריאה, יראו שכל התענוג זה רק של הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה בתוך ההסתרה והחושך, אנחנו צריכים להוציא את זה מהמקום הזה, ולהעלות את זה למקום האמיתי שלו, את הרצון של התענוג להעלות אל הקדושה. אבל מיד עוד דבר קורה בזה. ככל שאדם, הבדו כותב, בליקוטי מוהר"ן, יסוד שמובא בספרים, ברגע שחלילה הרצון של האדם לתענוג נמצא בעולם הזה, קורה עוד דבר, זה דמיון. ואז זה מגביר את כל הדמיונות באדם, ולאט לאט האדם הולך ונהיה אדם מדומיין ומפוחד. הוא מפחד מכל דבר, כל דבר מפחיד אותו. הפחד של העולם הזה, מה שאדם מפחד מהעולם הזה, זה למעשה תוצאה ממה שאדם רוצה את העולם הזה. כשאדם רוצה להתענג מהעולם הזה, לאט לאט הוא גם מתחיל לפחד מהעולם הזה. לכן ככל שאדם יורד חלילה לתענוגי העולם הזה, לאט לאט האדם הופך להיות אדם עם המון פחדים. רק יש כאלה שהפחדים שלהם באים לידי ביטוי בזה שהם כפשוטו הם מפחדים, אבל יש כאלה אנשים שמצד הטבע שלהם כשהם מפחדים הם מרביצים. אז הם הופכים להיות יורים, סכינים, אגרופים, מכות וכן הלאה. אבל באמת הכל זה פחד. הכל זה בא בעצם מאותו נקודה, כי זה כלל יסוד מאוד גדול. כשאדם רוצה את התענוגים של העולם הזה, אדם גם מפחד מהעולם הזה. ברגע שאדם רוצה את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, אז אדם מקבל פחד מהקדוש ברוך הוא. שזה הפחד הכי טוב בעולם. שאדם אשרי האיש יראה תמיד. לכן לעלות את הפחד, את היראה, אל מקומה האמיתי, מדמיונות העולם הזה, לעלות את זה אל המקום האמיתי, זה תלוי בנקודה כמה הצלחנו להוציא את הרצון שלנו לקבל תענוג מהעולם הזה, ולהחזיר אותו לקדושה. כל זה הגלות, זה גלות אהבת מלך בלא טוב, זה גלות הנפש שלנו, בתוך מציאות של הלא טוב, ועל ידי הדרך של התורה ושל הצדיקים, אנחנו לאט לאט מתקנים את זה. אי אפשר בפעם אחת, זה כלל גדול מאוד, זה צריך לקחת, לכן באנו לפה ל-70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אדם צריך לעבור בעולם הזה, כל זה כדי לתקן את הבחינה הזאת. אז השני למלכות, כמו שאמרנו, זה האדם היהודי, ירדנו לעולם הזה לברר את זה, לברר את כל הבחינה הזאת. אחד הנקודות החשובות ביותר בכל המהלך זה, שקודם כל, לפני שאדם נכנס לתוך העבודה, לתוך המלחמה, שיתברר לאדם בתוכו האמת. שאדם ידע, יש שני צדדים בעולם הזה. לכן זה נקרא צד הקדושה, סיטרא דקדושה, סיטרא אחא, שני צדדים.
הצד של הקדושה זה האמת, הצד של היצר הרע זה השקר. קודם כל שאדם ידע את זה בתוכו. לא שמבטיח עכשיו שאדם תמיד ילך רק בצד הקדושה. יש יצר רע, יש מלחמות. אבל קודם כל ידעת את האמת. וגם אם אדם חלילה נופל, נכשל, אי אפשר ביום אחד לא להיכשל, אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. גם שאדם נופל, שאדם לא יעשה מהנפילה שלו איזה מציאות אמיתית. לא, נפלתי, ככה זה הדרך, נפלתי בתוך השקר, אבל זה עדיין נשאר שקר. גם אם עכשיו כעסתי, או לא הצלחתי לשמור על העיניים, או אכלתי איזה עוגת קצפת שאסור לאכול אותה, לא להפוך את זה לאמת. לא, זה שקר. זה שקר, עכשיו אני צריך לקום מהמקום הזה, לתקן את זה. אני אעשה תשובה, אני אתחרט, אני אתחיל ללכת בדרך אחרת. אבל מאוד מאוד חשוב לדעת, יש אמת ויש שקר בעולם. וכראש שאדם יודע יותר שיש צד של אמת וצד של שקר בעולם, זה נותן לנו את הכוח להתחיל לברר, בסדר, יש אמת, יש שקר, עכשיו אנחנו מתחילים לברר איך הולכים בדרך האמת. מהי הדרך, מה העצות, מה ההבנה, דעת, ללכת בדרך האמת. התורה והצדיקים מלמדים אותנו, בפרט רבנו בא ללמד אותנו, את כל הבירור הזה איך ללכת בדרך האמת ולא ללכת בדרך השקר. אז זה יסוד ראשון, שהידיעה, שאדם ידע, יש פה צד אמת, יש פה צד שקר בעולם הזה. והשקר הוא, שקר הוא חכם מאוד. זה יש, לפני כמה ימים, מישהו סיפר לי שיש בחירות בארצות הברית, כל העולם מדברים עליהם, זה אחד הדברים הכי חשובים בהיסטוריה האנושית, מבריאת העולם, עוד לא היה מאורע כזה, שזה לא יודעים מי יותר ככה, עבריין ומשוגע, אולי זה זוג, הוא אולי הוא הזכר של הצד ההוא והיא הלקיבה, לא ברור, אבל ברור שיש משהו שיגעוני שגמור הולך שם. אז הוא התחיל לדבר איתי, אז הוא קצת לא, אחד שהוא, ברור שהוא מתחזק, אבל הרבה דברים הוא לא מבין, אז הוא התחיל להסביר לי את החשיבות של העניין הזה. אמרתי לו, אתה יודע, ראיתי שהוא קצת מייחס חשיבות לכל העניין הזה. אמרתי לו, אתה יודע, באמת לזכותם של המתחרים, יש לציין שהם מאוד מאוד מכוונים באמת לעזור לארצות הברית. זאת אומרת, כל אחד מהם רואה שיש לו שליחות עצומה לעזור לארצות הברית ולאנושות בכלל. כי כל אחד שהולך היום להיות ראש ממשלה או נשיא או איזשהו תפקיד חשוב, מה הוא בא? למה אתה רוצה להיות ראש ממשלה? מה הסיבה שאתה רוצה להיות נשיא? אם נשאל אותו, אם היינו שואלים אותו, אומר, מה השאלה? מה אתם לא רואים? איזה זכות יש לכם שאני בדור הזה? אני יושיע אתכם, בכל מסע בחירות, בארץ, כל אחד מהמועמדים אומר, אני הישוע של עם ישראל. אני רואה את כל הבעיות, אני רואה את כל הפתרונות, רק תנו לי את האפשרות, אני יושיע אתכם מכל הבעיות שלכם. הוא בא ומצהיר, אני בעצם, יש לי את הדעת, החוכמה, את הכלים, את היכולות לעזור. בוא נשאל את השאלה, באמת למה הוא רץ לבחירות? באמת למה? למה אחד רץ להיות ראש ממשלה, אחד רץ להיות נשיא? באמת למה? הסיבה היא אחרת לגמרי. למעשה זה מורכב רק משתי מילים, קצת כבוד, קצת ממון, זה הכל. בדרך כלל הכבוד עולה על הכל, ואת עלית על כולנה. אין לו שום סיבה אחרת, הוא לא חושב שהוא יכול לעזור למישהו, אם אילו יעשו לו ככה איזה נקודת אמת, הוא לא חושב שהוא יכול לעזור למישהו, בדרך כלל הם לא אנשים הכי חכמים, הם בטח לא מבינים הרבה דברים, פשוט אוהב כבוד. אבל מישהו מאלה שרצים לאיזה משרה ציבורית, באים ואומרים בריש גלי, אני רוצה להיבחר, אתם יודעים למה? כי אני אוהב כבוד. מה, אני רוצה שידברו עליי בתקשורת, שידברו עליי בעולם, לכן אני רוצה להיבחר. זה השקר של העולם. נתנו את זה כדוגמה, כצד השקר. צד השקר בא, הוא כל הזמן טוען טענות אחרות, או באמת, מי שקצת עולה בדרך האמת, רואה מיד. אבל נשאל ארצות הברית ודאי שאין מה לדבר, אין שם ליצנים גמורים, אבל בארץ יהודים, אז היינו מצפים מהם אולי למשהו. למשל, אתה רץ להיות ראש ממשלה, רק שאלה פשוטה, מסילת ישרים למדת? למדת פעם אורחות צדיקים, איזה ספר מוסר, התחזקת? אם הם לא למדו את זה, מה להם ולאמת? אין להם שום קשר נקודת אמת. יש להם דחפים שאפילו לא מבינים בכלל מה דוחף אותם, הם מדומיינים לגמרי. הם באמת חושבים שהם יכולים לעזור לעם ישראל והם חכמים, ובסך הכל הוא בסך הכל אוהב כבוד. כל אדם רוצה, לכל אדם יש שאיפה בלב, בפרט אם הוא מהצד הזה, כל אדם יש לו שאיפה בלב להיבחר לאיזה תפקיד, שאלה שלמדו איתו בכיתה א' יגידו עליו, אתם יודעים, איתו למדנו בכיתה א', וזה יהיה להם כבוד גדול שהם לומדו איתו. ברגע שאדם יודע
שיגידו את זה עליו, הוא מוכן יום ולילה לרוץ לבחירות, לעשות מסירות לפש, רק כדי שיגידו. אלה שלמדו איתו בכיתה א' יגידו, אתם יודעים, פלוני ופלוני, זה שעכשיו נבחר להיות ראש ממשלה, איזה כבוד גדול יש לנו, אנחנו למדנו אותו בכיתה א', בכיתה ב' כבר לא למדו איתו, רק בכיתה א', מי שלמד איתו בכיתה ב', זה בכלל כבר אין מה לדבר על זה, זה כבר לית מחשבה תפיסה בכלל בכבוד שצריך להגיע לו על זה שהוא למד איתו בכיתה ב'. באמת, אנחנו אומרים את זה בבדיחותה, זה כל המניע, כל המניע של העולם, כל הדבר, כל המניע של העולם זה קצת כבוד, קצת גאווה, קצת תאווה, קצת ממון, צריך לעשות איזה תרגובת, כל אחד יש לו איזה תפריט אחר בזה, זה כל וזה כל העולם. הבירור של האמת זה שאנחנו יודעים שיש משהו אחר לגמרי, שזה צד הקדושה. שהצד של הקדושה זה שהתורה והמצוות מלמדים אותנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, שבאמת הנועם האמיתי, התענוג, החיות האמיתית, זה להתקרב ולהיות עם הקדוש ברוך הוא. וזה פי אין סוף, פי אין סוף יותר גדול מכל מה שהיצרה יכול לתת. אבל, שימו לב, הכל זה תפורה. כל היצרה זה תפורה. לכן כל ארצות הברית זה כזה אולפן של הוליווד אחד גדול, הכל שם זה כאלה סרטים כאלה, צבעים, צלילים, ואין שום דבר בתוך זה. זה הריקנות הכי גדולה בתפורה הכי גדולה. זה היצר הרע, זה כוח היצרה. לכן דבר ראשון, האדם צריך לדעת איפה האמת ואיפה השקר. שהתורה והצדיקים זה האמת, כל השאר העולם זה הכל זה דמיונות, דמיונות על גבי דמיונות. זה נקודה אחת. נקודה שנייה בזה, שרבנו מלמד אותנו את היסוד הזה, אחרי כל מה שאמרנו, ראית לעמיתה, ביום יום מאוד מאוד קשה להתמודד איתו. מאוד קשה להתמודד איתו, ועכשיו דיברנו, אפילו אם הסכמנו לגמרי והבנו לגמרי, בדיוק עוד שעה, הוא חוזר אל כל אחד מאיתנו עם כל הכלי נשק שלו, אמרנו, הוא לא מתייאש, הוא על אדרבה, אתם יודעים מה הוא עושה עכשיו שיש שיעור? הוא יודע שיש שיעור, מה הוא עושה? הלך למכון ג'יו ג'יצו, ללמוד תרגילים חדשים. הוא אומר, אתם לומדים דברים חדשים, גם אני הולך לראות דברים חדשים. הוא לא זה, הוא לא מרפא. והוא נלחם איתנו. כתוב, המדרש אומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו, בכל מיני תאוות של העולם הזה. כתוב זה מדרש רבה, אפילו חסיד שבחסידים, מי זה חסיד שבחסידים? המדרש אומר את זה על אישי, אביו של דוד המלך, שכתוב שהוא מת ביתיו של נחש, לא היה לו שום חטא, שום אבון. אומר המדרש, אפילו הוא מכוון להנאתו. יש דברים בעולם הזה, זה יכול להיות במידת הגאווה והכבוד, זה יכול להיות בתאוות שונות מהתאוות של העולם הזה, שאדם לא יכול להגיע, לא יכול שלא ליהנות מהם מצד היצרה, אפילו קצת. אבל תמיד חייב להיות נכנס קצת היצר הרע בתוך הדבר הזה. מה עושים כנגד הדבר הזה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן את אותן בחינות שהיצר כן מפיל אותנו? כן מפיל אותנו. לפעמים הולכים ברחוב, אדם יודע את האמת, צריך לשמור את העיניים, אבל לא תמיד, לא תמיד. פתאום כל מיני דברים קופצים לתוך העיניים של האדם. אדם פתאום כועס, אדם מתגאה וכן הלאה. מה עושים כנגד זה? שזה הרבה פעמים באמת יותר חזק מאיתנו. בכל מיני בחינות זה יותר חזק מאיתנו. אז הבן אומר, מלמד אותנו פה עצה נפלאה מאוד. הבן אומר, אל תיבהל מזה. אל תיבהל, קודם כל תדע לך, אתה בן אדם, אתה במציאות העולם הזה, ככה זה המציאות של העולם. המלחמה באמת לא קלה, והרבה פעמים מתמודדים. אבל ברגע שקורא לך דבר כזה, מיד, אם אתה יכול מיד, אם לא, אחר כך, פשוט תדבר עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. זה כלי נשק מאוד מאוד חזק הדבר הזה. נכשלת באיזשהו דבר לא טוב. לא שמרת את העיניים, כעסת, התגאית, נפלת באיזושהי תאווה מתאוות העולם הזה. עבר עליך מה שעבר עליך. מה תעשה מיד עם הדבר הזה? ברגע שאם אתה יכול מיד, מה טוב. אם לא, אחר כך, תיקח את כל המציאות הזאת, תספר את זה לקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, היום בשעה 14:00 הלכתי ברחוב זה וזה, זה טוב להגיד פרטים, עברתי ברחוב הזה וזה, רציתי, היה לי רצון כלשהו לשמור את העיניים, אבל אני אומר את האמת, לא שמרתי את העיניים. ראיתי מה שלא רציתי לראות, עורר בי מה שלא רציתי שיתעורר, עכשיו יש לי קצת מחשבות ודמיונות, כל מיני דברים עוברים בתוכי. קח את המציאות הזאת, תספר את זה, תדבר עם זה, תדבר על המציאות הזאת עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אתה היית באיזשהו מקום, התחלת קצת להרגיש כבוד, גאווה, נתנו לך אולי קצת, כיבדו אותך, אתה מרגיש שנפלת במידת הגאווה, גם בזה אנחנו בני אדם. קר את המקרה הזה, ספר את זה לקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא,
נכשלתי במידת הגאווה, ואני, עכשיו אני מזהה שבעצם באתי ודיברתי ורציתי כבוד, וכן הלאה וכן הלאה. הבן הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. ברגע שאנחנו לוקחים את המציאות הזאת, ומדברים עם הקדוש ברוך הוא, על מה שעבר עלינו, מיד אנחנו מתקנים את הפגם שיש בזה. זה כלל גדול מאוד בדבר הזה. אדם, בכל מיני דברים שיש, ברצון, מחשבה, דיבור ומעשה, אדם עשה דבר שהוא נגד, שהוא לא היה רוצה לעשות אותו, אבל היצר היה יותר חזק, וזה קורה, מיד, לא ליפול בדעתנו מזה, אלא מיד, שאנחנו נזכרים בזה, יכולים לעשות את זה, קח את זה, ספר לקדוש ברוך הוא, נכשלתי, לא שמרתי את העיניים, כעסתי, כיוונתי פה לשם גאווה וכבוד. עצם הדיבור, עצם הדבר הזה, שאנחנו לוקחים את זה, ומדברים עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה, זה עצמו מתקן את כל הנפילה. זה לא רק שהוא מתקן, אלא אם נזכה להרבות בזה ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, את הירידה ואת הנפילה עצמה, אנחנו הופכים לעלייה. עכשיו צריך להבין, מדוע בעצם, לכאורה זה עצה פשוטה, עצה מאוד אמיתית, מאוד פשוטה. ואנחנו צריכים להתרגל שיש לנו את החבר הכי טוב בעולם, זה הקדוש ברוך הוא, להתרגל לדבר איתו. אנחנו מתקנים את הכל על ידי זה. ובאמת צריך להתבונן בזה, מדוע עצם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא מתקן את כל הנפילה ואת כל הפגם, מה הסיבה שזה מתקן? אמרנו קודם, שמה כל הכוח של היצר רע? היצר רע מפיל את האדם באיזשהו ניסיון של איזשהו תענוג שלו, אסור היה לנו לעשות את זה, נפלנו, נכשלנו. מה הכוח שלו? הכוח שלו שמהנפילה, מה שהוא נתן לנו, עושה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה כוח היצרה. להפריד בינינו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב בפסוק, לתאווה ביקש נפרד. שיש תאווה, מיד יש נפרד. מיד נפרדים מהקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, דבר נפלא. אומר, הרגע שאתה לוקח את הנפילה שלך, ואתה הופך אותה לשיחה ולדיבור עם הקדוש ברוך הוא, מה עשית מהנפילה? חיבור ולא פירוד. זה אתה מתקן את כל הפירוד שהיצרה רוצה. לכן, בדיבורים, שזה כל הדרך של התפילה וההתבודדות, שרבנו כבר מלמד אותנו, וההתבודדות זה גם, לא רק בשעה ההתבודדות הוא בא, כל אחד לפי בחינתו, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה אתה עושה? אתה לוקח את הירידה, את הנפילה, ואתה הופך אותה, במקום שיהיה פירוד, אתה הופך אותה לחיבור. ואז אחרי כמה זמן, אם היצר הרע יראה, יראה שבן אדם עקשן וחזק מאוד בלדבר עם הקדוש ברוך הוא בכל מצב, בכל מקרה, לא יהיה משתלם ליצרה להפיל אותך. למה? כי כל פעם שהוא מפיל אותך, אתה הופך את הנפילה הזאת לחיבור. אין לו עניין לחבר אותך עם הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה להפריד. אז יום אחד הוא יעזוב אותך. הוא יראה, אם הוא יראה שאדם עקשן, אם יבוא אל הבן אדם ויגיד לו, תשמע, לא משנה מה תעשה לי, לא משנה מה תעבירו לי, אני אלחם איתך, אבל אני יותר חזק ממני. תדע לך, כל מה שתעשה לי, אני הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה. אני אתחבר איתו ולא ייפרד ממנו. אז בהתחלה היצר הרע לא יאמין לנו, הוא יגיד, לא, ככה הוא סתם מדבר. לא, אני כבר יבלבל אותו שהוא לא יעשה את זה. אבל אם אדם יהיה עקשן וחזק מאוד בדעתו, אחרי כמה זמן היצר הרע יבין, תשמע, מדובר, הוא אדם רציני, הוא באמת, הוא מקיים באמת את מה שהוא אומר. היצר הרע, הוא עושה חשבון נפש, אתה צריך להבין, על כל יהודי יש לו תיק. על כל יהודי, הכל זה מוקלט, רשום, היום זה גם לא רק מוקלט, היום זה גם מוסרט, יש לו סרטים, הקלטות על כל יהודי, על כל מצב, על כל דבר. הוא מתחיל לבדוק. אתה יודע, מדי פעם בשעות הערב, יש לו כמה שעות, הוא עובר על כל התיקים, הוא לא מספיק לעבור על כל התיקים, הוא עובר על חלק מהתיקים, יש לו גם כמה עוזרים, יש לו פרקליטות, משרד הפרקליטות. אז הוא עובר על כמה תיקים, ואז הוא רואה, תראה, זה היהודי הזה, רובן, הוא אמר לי כמה פעמים שלא יעזור שום דבר, תמיד הוא ידבר עם הקדוש ברוך הוא. בוא נעבור על ההקלטות האלה, מתחיל לעבור על ההקלטות, על הסרטים, הוא אומר, תשמע, כל פעם שהכשלתי אותו, אני רואה, הוא רץ לשדה, רץ לדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה, לא משתלם לי. מה, אני בסופו של דבר גורם לו ללכת להתקרב לקדוש ברוך הוא. יותר טוב לא להכשיל אותו, שישאר בבית, לא רוצה אותו, לא צריך אותו. אז זה, אמרנו זה קצת בבדיחותה, אבל באמת יש בזה נקודה מאוד עמוקה ופנימית בדבר הזה, שאנחנו מבררים כל הזמן, בתוכנו, וזה מה שרבנו מלמד אותנו, לא לבוא למצב שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, אלא גם שאנחנו נכשלים אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. השאלה היא כך, היצר רע בדרך כלל בא ואומר לאדם, תשמע, הקדוש ברוך הוא באמת אוהב את עם ישראל, באמת אוהב את עם ישראל, אבל תשמע, תלוי איך אתה נראה, תלוי איך אתה מתנהג, זה לא בכל תנאי.
צריך להגיד לו שזה לא יכול להיות כזה דבר. כי הוא טוען, היצר הבא וטוען, שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, למה הוא אומר את זה? כתוב את זה בתורה, הוא לא יכול להכחיש את התורה. אהבתי אתכם מכל העמים, הוא לא יכול ללכת נגד זה. אז הוא אומר, כן, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. אבל תבין, היצר הבא אומר לאדם, תבין, תראה, איך שאתה מתנהג, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב. תבין שהוא לא יכול להיות שהוא אוהב אחד כמוך. בדפוסי התנהגות כאלה, לא שומר את העיניים, איזה מידות רעות, איזה תאוות, גם אותך הוא אוהב, אתה חושב? מה התשובה שאנחנו צריכים להגיד לו? להגיד לו דברי חזל מפורשים. הקדוש ברוך הוא ודאי מקיים בנו אהבה שאינה תלויה בדבר. אם הוא אוהב אותנו רק כשאנחנו צדיקים, זה אהבה שתלויה בדבר. ובוודאי שהוא, הקדוש ברוך הוא מקיים בנו אהבה שאינה תלויה בדבר. אחרי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, בין אם אנחנו בסדר, בין אם אנחנו לא בסדר. וזה הסיבה, מתוך ידיעה הדבר הזה, תמיד יכולים לדבר איתו, תמיד יכולים לחזור אליו. מכל מקום. וזה יסוד מאוד גדול, הדבר הזה, הנקודה הזאת, שזה מאוד מאוד רבנו מלמד אותנו. בדור שלנו מאוד מאוד קשה להיות מושלמים, זה כל רגע ורגע יש ניסיונות, יש קשיים, יש התמודדויות, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו משתדלים לא ליפול, אנחנו משתדלים ללכת בדרך הכי ישרה, הכי נכונה, הכי אמיתית. אבל כשקורה לכל אחד מה שקורה, לא ליפול בדעתו, מיד לקחת את זה לשיחה ולדיבור עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה בכלל, מה אני אעשה, הוא היה חזק ממני, אני מצידי מואס את זה, וזה עצמו, הדיבור הזה, זה עצמו מתקן. לכן היסוד, שנחזור, נסכם את זה בקצרה, שהנקודה העמוקה פה, שאנחנו צריכים להוציא את הבת מלך, שזה הרצון של התענוג, ואנחנו צריכים להוציא את זה מתוך הלא טוב, מתוך ההרמון של הלא טוב, שזה כל מידות העולם הזה, זה כל תאוות העולם הזה. צריך להחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. שתי עצות יסודיות ראשונות שרבנו למד אותנו, קודם כל נדע איפה האמת. נדע שבאמת העולם הזה יש בו שני צדדים. סיטרה דקדושה, סיטרה אחה. סיטרה אחה זה הצד האחר. שלא נתבלבל. שנדע שבאמת מה שיש שם זה דמיונות, זה שקר. אין באמת שום דבר אמיתי לתת לנו שם. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שהיצרה בכל אופן מתגבר עלינו, ואין מה לעשות, העולם הזה זה מלחמות, לא ליפול בדעתנו, לקחת תמיד כל נפילה, כל ירידה, לקחת לדיבור, לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. והדיבורים הם מתקנים, הם יד מתקנים. כי נזכור, כל הקלקול הוא שנוצר פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אנחנו לוקחים את הירידה הזאת לחיבור ולא לפירוד. וזה מתקן את הבחינה הזאת. עכשיו אנחנו רוצים להגיד ממש בקצרה, כמה איזה נקודה חשובה, רוצים לשתף קצת את הציבור באיזשהו נקודה. כמו שאתם יודעים, ברוך השם, העמותה שקייל תהרוג, העיקר במשך כבר כמה שנים מאוד משתדלת לעסוק בהפצה של ספרים, דיסקים, וגם ממש יש היום שיעורים בכל המרחבי שאפשר לשדר, האינטרנט, הפייסבוקים וכן הלאה. בשבעה, שמונה חודשים האחרונים, מעת השם יצא הדבר, ואנחנו שמחים בזה ומודים על הדבר הזה, אבל מעת השם יצא שהיום העמותה עוסקת מלבד, ממשיכה לעסוק בהפצה של שיעורים ותורה, מלבד זה העמותה קיבלה על עצמה עוד דבר אחד, וזה לעזור לרב ברלנד בכל מה שעובר עליו. וכמו שמן הסתם כל אחד יודע, שמע קצת, יודע קצת, זה עובר על הרב, באמת דברים נוראים מאוד. היום זה כבר גם על פי הפשט של הדברים, אפילו לשיטת המדינה. זה לא, מעולם לא היה כזה דבר שיחזיקו אדם בגיל הזה, במצב הזה, על רמת אשמות כאלה. שאני הייתי בדיונים, שמעתי כמה וכמה פעמים שאומרים, זה הרמת אשמות הנמוכה ביותר. זה מצד הכבוד, לא רוצה לדבר, אבל זה מדובר פה במה שהם אומרים, לשיטתם, מדובר פה ברמת העבירות הנמוכה ביותר. זה מגוחך כמעט מה שבכלל מדובר. זה ברור שאם זה לא הרב, בכלל שום פרקליטות לא הייתה בכלל עושה תביעה מזה, במשפט מהדברים האלה. זה דברים מאוד... אבל עם כל זה, להחזיק במעצר כל כך הרבה זמן, זה... בעולם לא היה במדינת ישראל כזה דבר. זה תקדים שלא היה כזה דבר. הרב בן 79,
עוד מעט בן 80, והוא חולה במחלות, הגבורה שלו, הכוח שלו, זה לא, לא טבעי, אבל כל אדם אחר, בגיל 40, 30, עם המחלות שלו, כבר היה שוכב במיטה הרבה, הרבה, הרבה זמן, והרב לא, הרושם לא מתפעל מזה, וממשיך בכל עבודת השם שלו, אבל העזרה, וכל המהלך של כל המהלך המשפטי, זה דורש, המהלך המשפטי וכל מה שקשור מסביב לזה, זה דורש עמו הרבה הרבה מאוד כסף. ממש כמעט אי אפשר לתאר כמה כספים זה דורש המהלך הזה. והעמותה, עמותה כאייל תהרוג, קיבלה על עצמה לפני בערך חצי שנה, קצת יותר, לעזור בכל המהלך הזה. למעשה כמעט כל, לא, המהלך המשפטי כולו, ועוד דברים שנלווים מוטל עלינו, מוטל על העמותה. אני רק אגיד ממש סכום אחד על שלושה דברים שצריך, זה היה עורכי דין ועוד איזשהו דבר שקשור לכל המהלך הזה, לפני ארבעה חודשים היינו צריכים להתחייב ב1,800,000 שקל, רק על המהלך הזה. זה לצערנו הרב, ואין אפשרות לעשות השתדלות כדי לעזור לרב, אין אפשרות אחרת. בדקנו, ניסינו, זה לא היה מהלכים חפוזים, זה היו מהלכים שבדקנו אותם מכל הצדדים, אין אפשרות אחרת. ולמעשה העמותה התחייבה על כל זה. כל זה אנחנו אומרים, אנחנו נלחמים מאוד מאוד על כל הדבר הזה, וברוך השם לא קל, אבל נלחמים. רק הבקשה שלנו, שכל אחד שישתדל, הוא בעצמו או עם אנשים שהוא מכיר, קרובים, לעשות הוראת קבע לעמותה. רוצה להגיד שההוראות קבע שעושים עכשיו לעמותה, זה נותן לנו את כל הבסיס, את כל הכוח, להמשיך ולפעול את כל הפעולה הזאת. אין בהפצת התורה, ואין בכל המהלך של הרב, פדיון שבויים לרב. ולכן, מי שיעשה עכשיו הוראות קבע, כפשוטו, זה ממש הוראת קבע של פדיון שבויים, בעלת ערך מאוד מאוד גדול. כי זה עוול נוראי, מה שמחזיקים את הרב, בתנאים כאלה, זה באמת, זה עוול שמעולם לא היה כזה דבר. העבריינים, פי 1,000, הם צעירים, הם משחררים למעצר בית. תראה, הם מוסרים את הנפש, ובסירות נפש עצומה. ממש אמרתי, בפרקליטות, לא יודע, רבנו שם התעבר בהם, הם לא מתייאשים. כל איזה צד של שחרור, הם נלחמים בכל הכוחות שלהם. לא מוכנים בשום פנים ואופן. אנחנו מאמינים באמונה שלמה שבאמת זה לא מלחמה פה. זה מה שאנחנו רואים פה, זה רק איזשהו גילוי וענף של המלחמה האמיתית. אבל על כל פנים, צריך לדעת, כל מי שיכול לעזור בזה, הוראת קבע, צריך לדעת, זה ממש נותן לנו את כל הבסיס ואת כל הכוח, פשוט להמשיך את כל הפעילות הזאת. זה אפילו לא הולך לעורכי דין, לעורכי דין אנחנו צריכים לעשות פעולות הרבה יותר רחבות, אבל מה זה נותן לנו? את האפשרות להחזיק את המשרד ולפעול את הפעולות ככל מה שאנחנו צריכים. לכן, כל אחד שעושה את זה, שיכוון לפדיון שבויים ולהפצת התורה, ותבוא על כולם הברכה.